כשאנחנו יוצאים למקום העבודה שלנו, אנחנו לא באים בידיים ריקות. יחד איתנו מגיעים כ-150 סוגים שונים של חיידקים, ויותר מ-2,000 חיידקים בכל סנטימטר מרובע על כף היד. למעשה, בכל סנטימטר מרובע שוכנות כ-8,000 מושבות עמוסות חיידקים, שקולטות בשמחה עוד ועוד עובדים חדשים. על שולחן עבודה ממוצע יש פי 400 חיידקים יותר מאסלת שירותים. כשאנחנו מקלידים במקלדת, אנו מתכתבים עם כ-1,300 חיידקים בממוצע. גרירת עכבר המחשב מטלטלת כ-660 חיידקים בממוצע. כשאנחנו משוחחים בטלפון, נמצאים איתנו על הקו כ-10,000 חיידקים לסנטימטר מרובע. שמירה על היגיינת הידיים היא אחת הדרכים היעילות ביותר למניעת התפשטות הנגיפים והידבקות במחלות במקום העבודה. הדרך הטובה ביותר להיפטר מהחיידקים היא הקפדה על 3 שלבים. רחצה, המצמצמת את מספר האנשים הנדבקים בשפעת מ-40% ל-8%. ניגוב ידיים בנייר מגבת, המפחית 77% מהחיידקים. חיטוי, המפחית את כמות החיידקים על המשטחים ב-62%. בעזרת 3 שלבים פשוטים, נוכל להפחית באופן משמעותי את כמות החיידקים והנגיפים. הצטרפו אלינו ותנו יד לסביבת עבודה בריאה.